וזה גופה שיהיו מעלות אלו דיאסקיל וגומר וגבה מאוד בכל ישראל, איך זה יגיע אלינו פתאום שאנחנו, כמו שאמר מקודם הרב ססן, אנחנו כאלה ננסים, איך פתאום יהיה לנו את זה? הוא אומר על די שבמלך המשיח יהיו מעלות אלו עצמו, וכיוון שטוב עין הוא יבורך, זה נאמר גם לגבי משה רבנו וגם לגבי מלך המשיח, אז הוא יקנה לנו, ייתן לנו את היכולות האלה שלו, ויגביע אותנו לדרגות כאלה גבוהות. הנה, הוא ייתן לישראל את המעלות האלו. אחד העניינים שהרב נתן את ארבע זוגות, ידוע שארבע זוגות זה עניין מאוד גדול, לא ארבע זוגות תפילין. עד כדי כך שמופיע בספרים שרק מי שהיה בדרגה גבוהה יכול להניח את זה, והרב בעצמו מעיד על כך, בין השיחות הראשונות שלו כשעלה לנשיאות, שלא עלה בדעתו להתחיל להניח ארבע זוגות, עד שהרב הקודם קנה לו ונתן, מה שנקרא, אז אמר, טוב, זה הרב על הכתפיים של הרב, אני כאילו יודע שאני לא ראוי לזה, אבל כך הרב כאילו מסביר, אבל הרב אמר, זהו. פתאום, אחרי 40 שנה אחרי זה, אז פתאום הרב מתחיל לדבר על זה שכל יהודי צריך להתחיל להניח ארבע זוגות. מה זה הדבר הזה? אלא טוב עין הוא יבורך, הרב נותן את המעלה הזאת שלו, נותן אותה לכל עם ישראל. ברגע שהוא נותן, זה כבר אפשרי. חז"ל אומרים שלא היו יכולים ישראל לפלפל בתורה, אלא כל יכולת הפלפול שלנו בתורה זה מתנה ממשה רבנו. שמשה רבנו קיבל את היכולת הזאת כשהיה בהר סיני, והוא נתן את זה לבני ישראל. זה עניין של טוב עין הוא יבורך, את המעלות שלו הוא נותן, קחו, רק קדימה. כמו שרבנו אמר, מי ייתן כל עם השם נביאים? נבואה זה כל אחד יכול. מי ייתן הלוואי וכולם יהיו נביאים? זה לא רק הלוואי, כשהוא אומר את זה, אז זה לא שאלה מי ייתן, אלא מי הוא נותן. הבחינה של מי הוא ייתן את זה, יש את זה לכל יהודי.